אפשר לוותר על הסמי חזור בו אליי. ואנחנו, מי שקיבל עוד את מחיאות הכפיים, השטן בואי אלינו, את גם עולה לגמר. ואני צריך את בואי איתנו גם לפי הכפיים. יש לנו כל אז דודו האחרון שבא לך מהמקום כאן לגביים! תודה רבה לכל המשתתפים שהיו עד כה. אני אבקש מכם קצת ללכת אחורה כדי שלא... דודו, גם כשאתה לא מדבר אתה חופר, דודו. פה, לעמוד פה. ואותם רבותיי, אנחנו עכשיו בחמישיית הגמר. תמחאו כפיים, זה לא יפה. Oh,